ערב טוב. אני חושב שפורום כמו לוחמים לשלום הוא מאוד רלוונטי לסיפור שלי, כי התהליך שעבר עליי עבר בטח על הרבה מהאנשים שיושבים פה בחדר. גם אני לוחם, כמו שרוב הלוחמים פה, עוד לוחם בצבא אני מתכוון, והייתי קצין בשריון, נפצעתי קשה, פעולת קרמה, אפילו בפעולה שרדפנו אחרי ערפאת והוא ברח על אופנוע, כמעט תפסנו אותו. לא, 68, מרץ 68. ואגב, כשיצאנו לפעולה, לנו פה ברכבת על הרצפה, איפה שהיום התחנה, וב-4 בבוקר המובילים לקחו את הטנקים ועברנו את גשר אלנבי, ואחר כך הייתי חצי שנה בבית חולים, והמשכתי לשרת כמו כל הבחורים הטובים. ונכנסתי למשרד החוץ בשנה השנייה שהייתי סטודנט, הייתי שם 31 שנה, מהצוערות עד המנכ"לות, כולל שגרירות בכמה מדינות, הוזכר דרום אפריקה וגם טורקיה ואחרות. ועזבתי את הממשלה לפני יותר מ-10 שנים, בתחושה שהדיפלומטיה יש לה תפקיד מאוד זניח, מאוד זניח. זה לא, גם אם יש לך הרבה מאוד ניסיון, כשבא השר, הוא מכתיב את הקו, ואם אתה דיפלומט טוב ומקצועי, אתה הולך עם הקו של השר, אין פה הרבה חוכמות, וזה התחיל להיות לי יותר ויותר קשה, ועזבתי, הלכתי לאוניברסיטה, והתחלתי לאט לאט ככה לעבוד במקביל, גם במישור המפלגתי וגם החוץ מפלגתי. ועד מהרה גיליתי שגם במישור המפלגתי, אני נמצא במקום מבחינת הדעות שלי שלא יכול להשפיע על המדיניות. אין לו סיכוי להשפיע על המדיניות. אני התחלתי בשמאל של מפלגת העבודה, הגעתי למרץ, עד השמאל של מרץ, ואתה רואה שמרץ היא באותו גוש, אני מקווה שאחרי מרץ זה יהיה אחרת, שאפילו קשה לו להיכנס לקואליציה, והאפשרות שלך להשפיע על המדיניות היא שולית לחלוטין, אם בכלל קיימת. ואני, עניין אותי מתוך הספקטרום של המפלגות בשמאל, עניין אותי עניין המדיני, אני לא כל כך עוסק בנושאים החברתיים וגם לא בכלכליים, אז הנושא המדיני, גם במרץ, מרוב תסכול, חלק גדול מהאנשים של מרץ נסחפו למקומות החברתיים וזכויות אדם, ובגלל שאין לך מה להגיד בעניין המדיני ואין מי שישמע, אתה גם לא עוסק בזה מספיק, גם אם אתה מאמין בזה. ולאט לאט הגעתי לתוך החברה האזרחית, ולשמחתי קרה לחברה האזרחית משהו שלא היה קיים לפני 10, בטח לא 20 שנה. החברה האזרחית היא מאוד התפתחה ב-30 שנה האחרונות, ובעשור האחרון היא הגיעה גם לנושא של המדיני. והיום דיפלומטיה זה כבר לא רק לדיפלומטים, ויש לך הרבה ארגוני שלום, כל אחד תפס לו איזה נישה אחרת, שיכולים לשחק במגרש המדיני עם האפשרות שלהם קצת יותר, קצת פחות, להשפיע. אבל ההבדל המאוד גדול בחברה האזרחית, בארגונים שמתעסקים בנושא המדיני או בסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה שהם לא צריכים רייטינג. הם לא צריכים להיבחר, הם לא צריכים להיות פופולריים. אין פוליטיקאי שלא צריך רייטינג, אין דבר כזה. עכשיו יש בחירות, תלכו לפוליטיקאי שמתמודד על מקום בכנסת, תלכו לראשי המפלגות, כל מה שמעניין אותם מהיום עד יום הבחירות זה כמה מנדטים יהיה להם. הם מוכנים לעשות הכל, או כמעט הכל, רק שיהיה עוד איזה מנדט, או עוד שני מנדטים, ואיך הם עושים מה שצריך לעשות? הם עושים סקרים, הם רואים איפה הציבור עומד, ומנסים איכשהו לגנוב עוד איזה פלח שוק קטן, ועם היועצים שלהם הם מכוונים
לעוד איזה מנדט, לעוד קצת אוויר. היתרון בחברה האזרחית, זה שחברה האזרחית יכולה באמת לעשות מה שהיא מאמינה בו. גם אם היא לא תהיה פופולרית, ואפילו אם היא תהיה חשופה להמון המון ביקורת, אם אתה חושב שזה בא לך מהפופיק, ואתה עושה את הדבר הנכון, ועוד יותר אם אתה חושב שאפילו אתה משפיע על איזשהו מעגלים בעניין הזה, זה מספיק. אתה לא צריך להיות, אתה לא צריך שיתמכו בך עשרות אלפים. היום מנדט לכנסת, נדמה לי זה 40 או 45 אלף איש, מהדברים שאנחנו עושים, אף פעם לא יתמכו בזה 45 אלף איש. אבל אנחנו לא צריכים 45 אלף איש. ולאט לאט, ככה, עם קבוצה של אנשים, שחלקם בעלי ניסיון מאוד גדול בתחום המדיני, יש שם כמה אנשים ששגרירים בעבר, עזבו את משרד החוץ והיום מאוד פעילים איתנו, הגענו למסקנה שאנחנו יכולים להשפיע בצורה מאוד בלתי קונבנציונלית. אנחנו בציבוריות הישראלית אולי משקפים דעות של 10% מהציבור היהודי, אבל כשאנחנו יוצאים החוצה לעולם, זה 95% מהדעה העולמית. אנחנו רוב די בטל ב-60, מיעוט די בטל ב-60 פה, אבל אנחנו רוב מסיבי בעולם. ואמרנו, זהו, אנחנו לא מתביישים להתחבר לעולם. כדי לעשות מה שצריך לעשות, אנחנו מוכנים לשכב על הגדר, להתחבר לעולם, יגידו בוגדים, יגידו בוגדים. יהיו, אני בהיסטוריה שלי מאוד מושפע מהקייס סטאדי הדרום אפריקאי, כי לא רק שהייתי שגריר שם, אולי הוותיקים פה זוכרים, בין 87 ו-90, כשהייתי בארץ, הייתי אחראי על הדסק הדרום אפריקאי, ועשיתי את השינוי, או ניסיתי, אבל אחר כך הליכוד שוב חזר והפך את זה, לעבור מהברית עם האפרטייד לקשר עם השחורים, ו... כשמוניתי שגריר, אחרי שרבין ניצח, אז הייתה לנו כבר דרך סלולה למנדלה, ומאוד הושפענו כמובן מהמאבק הדרום אפריקאי. אז חלק מהדברים שאנחנו עושים זה אולי תוצאה מזה. אבל הבנו שאנחנו צריכים לבנות את עצמנו כקומנדו קטן, במונחים המקצועיים של מדעי המדינה, קוראים לזה אוונגרד. אוונגרד זה לפני המחנה. אתה רץ, אתה נשכב על הגדר, אתה סופג את כל המכות האפשריות, אבל אתה עושה את הדבר שאתה מאמין בו. וזה היה הרקע. התהליך הזה שאני מתאר לכם הוא שנים. אתם לא יודעים מה זה לצאת אחרי 31 שנים בממשלה, שלוש מהם הייתי דובר משרד החוץ, ובחלק הייתי מנכ"ל משרד החוץ, לעבור תהליך. מהסוג הזה, זה תהליך לא פשוט, תהליך של שנים, ואני עברתי אותו, וגם היו לנו כל מיני שלבים כאלה, שכשראינו שאחרי שיצאתי מהממשלה, שאנחנו מאבדים את העניין הזה של שתי מדינות, ושהוא הופך להיות כמעט בלתי ניתן לביצוע, אמרנו אולי נפחיד את הציבור ונגיד לו תהיה מדינה אחת. התחלנו להגיד מדינה אחת, וראינו שהציבור לא מפחד. ואחר כך אמרנו, אולי נפחיד את הציבור ונגיד לו אפרטייד. הוא בטח יפחד להיות אפרטייד. הוא לא מפחד. הוא לא מפחד גם מאפרטייד. כל טריק שניסינו לא עבד. ובסוף אמרנו, די, מספיק עם הטריקים. בוא נלך לדבר האמיתי. ואני רוצה לספר לכם מה קרה. אסף אמר שזה שנים, זה בהחלט לא שנים. לפני 4 חודשים הייתי באיזה כינוס באוקספורד. ישראלי, ירדני, פלסטיני, וכפי שאתם מתארים, הייתי בהרבה עשרות כאלה, אם לא כבר כמה מאות. ובארוחת בוקר, לפני שהתחיל הכנס, פגשתי את מישהו שאולי חלק מכם שמע עליו, פרופסור מפורסם באוקספורד, פה פחות, פרופסור אבי שליין. ואני מדבר עם אבי, והוא מספר לי, תשמע, אתה יודע, בעוד שבועיים, יש הצבעה בפרלמנט הבריטי על הכרה בפלסטין. אמרתי לו, אבי, לא יכול להיות. אני מתעניין, לא ראיתי איזה מילה בעיתונות. לא, הוא אומר, אני אומר לך, יש הצבעה כזו. הוא אומר לי, יותר מזה, פנו אליי ולעוד כמה יהודים בלונדון, אם אנחנו מוכנים
כיהודים ליברליים לכתוב מכתב לפרלמנט הבריטי שאנחנו חושבים שהוא צריך להכיר בפלסטין. מה אתה אומר? אני צריך לחתום? הוא אומר לי. אני אומר לו, מה זאת אומרת? בוודאי שאתה צריך לחתום, אבל אני אגיד לך יותר מזה. אם ההצבעה תוך שבועיים, אני חושב שאני יכול לארגן מכתב של 50-90 ישראלים לפרלמנט הבריטי בקריאה של ישראלים שחיים בישראל וציוני, אם אתה רוצה. והוא אמר לי, תן לבדוק, אני לא בטוח שהם ירצו את זה. רצה הגורל, כשהתחילו הדיונים באוקספורד, היור של הקולג' שבו היו הדיונים, הוא לורד בבית הלורדים, לורד ג'ון אלדרדיס. ואני אמרתי לו, אתה יודע שיש אתכם הצבעה? הוא אומר, תראה, אני בבית הלורדים, זה הצבעה היא בבית, בפרלמנט, הרגיל, אני אבדוק. אמרתי לו, תבדוק טוב, ואם אתם רוצים, הוא מהליברל דמוקרטס, אני יכול לארגן מכתב כזה של 50, אמרתי לו, אולי 100. והוא אמר, תן, אני אבדוק את זה. אמרתי לו, תראה, ההצבעה הזאת היא קריטית והיסטורית. למה היסטורית? כי זה 10 ימים לפני, ראש ממשלת שוודיה אמר שהממשלה שלו עומדת להכיר בפלסטין. והתחילו לחצים אדירים על השוודים, אמרנו להם שאנחנו נחזיר את השגריר, וראיתי שהם קשה להם לבצע את זה. ואמרתי ללורד הזה, שאם הפרלמנט הבריטי יצביע בעד הכרה בפלסטין, זה ייתן לשוודים את הגיבוי, את האומץ שהם צריכים. וזהו, חזרתי לארץ, נסענו במקרה לאיזה חופש, לא זוכר איזה חג זה היה, הייתי במונטנגרו, יום שישי בערב, 5 בערב, מקבל אימייל מהלורד, תשלחו מהר את המכתב, עד יום ראשון בבוקר, זה touch and go. אנחנו כנראה לא מצליחים להעביר את זה, אבל מכתב של ישראלים יכול אולי להשפיע. מההר שם במונטנגרו, 2,300 מטר גובה, שלחתי אימיילים לכמה חברים, וביום ראשון בבוקר, ב-10 בבוקר, הגשנו מכתב, אולי חלק פה חתמו עליו, של 363 ישראלים לפרלמנט הבריטי, שקורא לו להכיר בפלסטין. שעתיים לפני ההצבעה, הוא אומר לי, הלורד, זה לא עובר, כי ראש הממשלה מתנגד, והשמרנים יצביעו נגד, וזה לא עובר, אבל, המכתב שלכם עוזר. מישהו זוכר מה הייתה התוצאה? התוצאה הייתה 274-12. זה עבר 274-12 בפרלמנט הבריטי. הדיון היה 5 שעות, 3 מחברי הפרלמנט הקריאו את המכתב שלנו, במהלך הדיון, הקריאו אותו. והבנו שאנחנו יושבים על פגז גדול מאוד. הבנו שלא רק בריטניה, שאירופה מחכה להאחז באמירה כזאת. מחכה שהשימוש בזה היה מדהים, עם עיתונות בבריטניה. אני חושב שהיה להם 2 או 3 בין קבלת המכתב עד ההצבעה, לא היה עיתון בריטי שלא התייחס לזה. ואז קודם כל השוודים קיבלו את האומץ והכירו כממשלה. ליברמן קרא לשגריר, אני לא יודע אם אתם זוכרים את התגובה שלו. תגובה גם כן מדהימה ומראה שכשאתה בלחץ אתה... הוא אמר שכן, השוודים הם אולי מסוגלים להרכיב רהיטים של איקאה, אבל הם לא מסוגלים להבין מצב מורכב כמו שיש במזרח התיכון. באמת, התגובה, שר חוץ. והוא קרא לשגריר, מה? היא ענתה לו. אבל אז קרה מה שהאמנו שיקרה. מרגע זה היה בפרלמנט הבריטי, זה התחיל לרוץ כמו אש בשדה קוצים. הפרלמנט הספרדי, הצרפתי, 2 הבתים, התחתון והעליון, הפורטוגזי, האירי, 2 הבתים, העליון והתחתון, לוקסמבורג, והכי חשוב, הפרלמנט האירופי. מאז שהפרלמנט הבריטי הצביע, 8 פרלמנטים הצביעו והעבירו את זה. מתוכם
שישה או שבעה בנוסח שאומר, הפרלמנט ממליץ לממשלה שלו להכיר עכשיו בפלסטין. הספרדים היה להם נוסח אחר, הפרלמנט ממליץ להכיר בפלסטין לאחר המסע ומתן, שזה אמנם רוב מאוד גדול, אבל נוסח פחות טוב. שמונה פרלמנטים הצביעו בעד, כל פרלמנט קיבל את המכתב. עכשיו, אנחנו את המכתב הבריטי ארגנו תוך 36 שעות, והבנו שזה הולך עכשיו לכל אירופה, אז התחלנו עצומה מההתחלה, שיש עליה היום 1,200 חתימות, ועשינו את זה בצורה יותר מסודרת, וכל פרלמנט שהצביע קיבל את המכתב. כמה זה השפיע בכל מקום אני לא יודע, אבל התוצאה היא מאוד יפה. אבל יש פה הולנדים, ואני רוצה להגיד להם שחלק גדול מהמאבק שלנו היה לבלום את הפרלמנטים שעמדו להצביע נגד. נגד. כי אם תוך כדי המומנטום הזה היה לנו איזה סטבק, איזה מפלה, שיש שני פרלמנטים שמצביעים נגד הכרה בפלסטין, זה היה יכול לעצור את זה. ושני הפרלמנטים שרצו להצביע נגד היו הולנד ודנמרק. הולנד ודנמרק. שתי מדינות, זכויות אדם והכל, אי אפשר היה להשיג רוב. אי אפשר. וזה היה מאוד רחוק מרוב. והמאמץ הגדול שלנו היה, אנחנו ניגשנו לסיעות, סיעות קטנות לפעמים, שהגישו את ההצעה, ומשכנו פיזית את ההצעה כדי שלא ניפול בהצבעה. אני זוכר שבהולנד, למשל, יעניין פה את ההולנדים, מי שהגיש את ההצעה היו שני חברי פרלמנט טורקים. עכשיו, אני הייתי שגריר בטורקיה, אני לטורקים, אני יודע להגיע. והגעתי אליהם ואמרתי, אתם עושים פה שטות גדולה. כל אירופה רצה ומכירה בפלסטין, אתם תעשו לנו, ההפך, הם משכו את ההצעה ואותו דבר קרה בדנמרק. עכשיו, בינואר, אנחנו בינואר, בחצי השני של ינואר יש עוד 4 הצבעות. פינלנד, בלגיה, סלובניה ואיטליה. כמובן, הפעם המכתב הוא כבר מכתב חזק של 1,200, עם א' ב' יהושע ועמוס עוז ודוד גרוסמן ואחינועם ניני. לא היה לנו אותם בהתחלה. הם הצטרפו לאט לאט. אבל היום זה מכתב מאוד חזק, מאוד חזק, שכל פרלמנט יקבל אותו, ואנחנו נמשיך הלאה עם המומנטום הזה. זה חלק מהעניין, זה לא יביא לשום דבר משמעותי אם זה לא יגלוש להחלטות ממשלה מהפרלמנטים. אבל יש לנו הרבה עבודה בפרלמנטים, עוד חודש, חודשיים עבודה בפרלמנטים, ואחר כך נתחיל עם ממשלות. הממשלה הבאה שכנראה תכיר כממשלה זאת אירלנד, זאת אירלנד, היא בצנרת, וכמובן הצרפתים התקדמו מאוד לעבר הכרה, ואמרו בהחלטה בפרלמנט, הם אמרו שאם תוך שנתיים לא יהיה הסכם עם הפלסטינים, ממשלת צרפת תכיר. עכשיו, אני מגיע למועצת הביטחון. מועצת הביטחון זה הסיפור האמיתי. הפלסטינים, אנחנו כל הזמן בקשר איתם, יש פה פלסטינים אולי מעורבים, וחששנו מאוד שאין להם 9. הם אמרו, יש לנו 9, יש לנו 9. הדיאלוג לא היה מספיק חזק. אנחנו מדברים עם דרג די בינוני, שלא ממש עוסק בזה, והוא שומע את זה מיד שנייה. ואמרנו להם, תחכו, תחכו לינואר, כי בינואר יש הרכב יותר נוח לכם. הרכב, 5 מדינות מתחלפות, 5 מתחלפות, ובחמש החדשות יש לכם 5 יותר נוחה מהקודמת. לא יודע למה הם לא חיכו. דחפו את זה ככה ממש בשנייה האחרונה, וכפי שאתם יודעים, קיבלו 8 קולות כשהיו צריכים 9, ותוצאה מזה הלכו להג וכל מה שהם אומר. מה? תחזרו מהצרפתים. לא מהצרפתים, הצרפתים היו מצוינים, הצרפתים הצביעו בעד פלסטין. ניגריה, ניגריה. כשזה לא יאומן, אנחנו דיפלומטים, אנחנו מכירים את השגרירים, אנחנו יודעים את החומר, ניגריה מאוד קרובה לישראל. ראש ממשלת ניגריה מאוד קרוב לנתניהו. איך הם חשבו שניגריה תצביע בשבילם, אני לא יודע. אבל עשינו עבודה בימים האחרונים, ושכנענו אותם להגיש את זה עוד פעם. אין בעיה להגיש את זה עוד פעם. ואני חושב שתוך שבועיים הם יגישו את זה שוב, תוך שבועיים 3, והם יקבלו 9 קולות. אבל אם 3 הגדולות
בריטניה, צרפת וספרד הצביעו בעד, בריטניה היה מאוד קשה כי הם שמרנים וכן הלאה, אבל זה יעמת את אירופה עם ארצות הברית. אירופה תהיה בעד וארצות הברית תטיל וטו לא רק על הצעה פלסטינית, על הצעה שהיא מגובה על ידי אירופה. וזה יכול להעמיד את האמריקאים במצב מאוד לא נוח. אני חושב שאם אני מסכם את מה שקרה כאן, קודם כל אף מפלגה לא יכולה לעשות דבר כזה. אף מפלגה. בטח לא מרץ ולא חדש ולא התנועה האסלאמית, זה רק גורם חוץ מפלגתי. זה רק גורם של חברה אזרחית שלא מפחד לשלם מחירים, יכול לעשות דבר כזה. הדבר החשוב ברמת המקרו זה, והשוודים התחילו את זה ויש להם פה קרדיט מאוד גדול, אירופה עד לפני 4 חודשים לא ראתה את עצמה שחקן בעניין הפלסטיני. אני זוכר שלפני שנה, כשכבר התחלתי את הלובי הזה אצל האירופים, ואמרתי להם, איפה אתם? איפה אתם? הכל זה אמריקאים, ואין להם מושג מה הם עושים. אז אמר לי אחד השגרירים האירופים בתל אביב, אנחנו cheerleaders של האמריקאים. איך אומרים cheerleaders? בנערות מעודדות. אנחנו להקת מעודדות של האמריקאים. אנחנו נעשה משהו. והנה, הם לקחו את הבחורה, והם מובילים בעניין הפלסטיני, ולפי דעתי, עם עמדה אירופית נחושה, אגב, יש לנו את גרמניה, עוד להגיע לגרמניה, יהיה מאוד קשה, ונביא את זה להצבעה בפרלמנט הגרמני, גם אם נפסיד, ואני לא בטוח שנפסיד, אם נביא את זה כמדינה אחרונה באירופה, אבל יש פה מומנטום אירופי, אמירה אירופית מוסרית חזקה, שארצות הברית לא תוכל להתעלם מן. עכשיו, אמרתי לכם שאני מאוד מושפע מהרקע הדרום אפריקאי שלי, ואני רוצה לספר לכם פה סיפור שכמעט, שהייתי מעורב בו אישית אפילו. אנחנו היינו החברים הכי טובים של האפרטהייד, כפי שאתם יודעים. היה לנו מתחרה אחד, טיימן, גם היו חברים טובים של האפרטהייד. והיה לנו הכל, קשרים, צבאים, ים, אוויר, יבשה, יש אומרים אפילו גרעין, אני לא יודע אם זה נכון, אבל כנראה שנכון. ובקיץ 86, כשאנחנו נהננו מצ'קים אדירים מדרום אפריקה לתעשייה האווירית, לתעשייה הביטחונית, אירופה, שהייתה אז האיחוד האירופי, היה 12 מדינות, היום הוא 28, היה 12 מדינות, הטילו סנקציות על דרום אפריקה, שכללו גם את הצבאי וספורט, תרבות והכל. רגן היה נשיא ארצות הברית. מה שעניין את רגן היה דבר אחד, להפיל את ברית המועצות. דרום אפריקה הייתה במחנה המערבי, הוא בשום אופן לא רצה להטיל סנקציות על דרום אפריקה. זה היה הפרטנר הכי חזק שהיה לו באירופה. אבל התחילו גם לחצים פנימיים בתוך ארצות הברית, איגודים מקצועיים, הקהילה השחורה, קצת פוליטיקאים דמוקרטיים כמו טדי קנדי וכן הלאה, אבל לחץ אדיר של אירופה, כי אירופה אמרה, אנחנו משלמים מחיר, אנחנו מוציאים את BMW, אנחנו מוציאים את מרצדס, את המפעלים שהגרמנים הצרפתיים, ואתם מכניסים את קדילק לאפרטהייד, הם הביאו את זה לסוג של אימות אירופי-אמריקאי, שבפברואר 87, פחות מחצי שנה אחרי שאירופה הטילה את הסנקציות, ארצות הברית הצטרפה לסנקציות. נחשו מי הצטרף אחר כך? אנחנו הצטרפנו. אני הייתי מזכיר הוועדה שצרפה אותנו, לא קראנו לזה סנקציות, אמרנו צעדים, צעדים. וכידוע לכם, הסיפור היה שהאפרטהייד נפל, מנדלה שוחרר בפברואר 90, ואין ספק שללחץ הבינלאומי הייתה השפעה אדירה על הפלת האפרטהייד. אדירה, אדירה. אז זהו, אני רוצה פה להסביר שכשהגענו למסקנה הזאת, היה לנו הרבה ביקורת שאמרה, אתם לא דמוקרטים. אתם יודעים מי זה ג'רלד סטיינברג? פרופסור ג'רלד סטיינברג מבר אילן? הוא מנהל משהו שנקרא NGO מוניטור, הוא תוקף את כל העמותות שמקבלות כסף מאירופה.
ויום אחד אני מרצה בבר אילן, אני ידעתי שהוא ימני, ככה רציני, ואחרי הרצאה הוא בא אליי, הוא אומר, תגיד, אפשר לנסוע איתך טרמפ לירושלים? אמרתי לו, אתה משוגע, אנחנו נלך מכות באמצע, הוא אומר, סמוך עליי, לא נלך מכות. ואז אני אומר לו, תשמע, ג'רלד, אני, זה היה לפני 7 שנים, 6, אני ככה עוד באימד של כולם, אני מנכ״ל משרד החוץ, אני אומר לו, תשמע, אני בשמאל, אני אפילו אולי כבר שמאל, דקת, הוא אומר, אתה לא שמאל, אתה לא יכול להיות שמאל, אתה היית שגריר, אתה לא שמאל. אמרתי לו, אתה לא תגיד לי מה אני שמאל. ואני אומר לך שאני נכנע, השמאל לא יגיע לשלטון ולא ינצח, אני הולך להתחבר עם העולם. ואז הוא אמר לי, וזה כבר לפני כמה שנים, עוד הרבה לפני שזה הפך להיות משהו ממשי, ואז הוא אומר לי, אתם לא דמוקרטים, אתם לא דמוקרטים. אתה צריך ללכת לירוחם ולקריאת גת ולכל מקום ושכנע את האנשים שאתה צודק. אמרתי לו, אני לא יכול. אני לא יכול, אין לי סיכוי. פשוט אין לי סיכוי. כי הציבור הישראלי הוא עבר טראומות כאלה, קודם כל חלק מהטראומות ענייניות, כמה מלחמות וכמה אויבים וכמה טילים, אבל רוב הטראומות זה תוצרת בית. יש לך ראש ממשלה, עכשיו הוא 12 שנים בשלטון, קם בבוקר ומפחיד את הציבור מהבוקר עד הערב. איך אני יכול להילחם בדבר כזה? יש לו מיקרופון פעמיים בשעה, מיקרופון לאומי, שבו הוא אומר, אתמול הוא אמר, שמעתם, מזרח תיכון חדש, חדש. אז הוא אומר, אז יש איראן ויש חיזבאללה ויש חמאס ויש דאס, ואיך אתה יכול להתמודד עם זה עכשיו? אתה רק בטיפ טיפה מחבר את זה לשואה, ואיך אתה יכול להתמודד עם ציבור כזה? איך אתה יכול? ואמרתי לו שהדרך היחידה זה להפחיד את הציבור עוד יותר מכיוון אחר. מכיוון אחר. ולהגיד לו, יש משהו יותר גרוע מהטילים שתקבל. וזה הטילים שתקבל, הטילים הדיפלומטיים שתקבל מאירופה, מבית הדין בהאג. זה יותר גרוע. כי הטילים האלה יש כיפת ברזל. אבל הטילים הדיפלומטיים אין כיפת ברזל. אין כיפת ברזל. אם נגיע לסנקציות על ישראל, תראו, רוסיה, אחרי 4 חודשי סנקציות, הכלכלה שלה מתמוטטת. אני לא חושב שנגיע לסנקציות. ואני מאוד לא הולך בכיוון הזה. כי אני יודע מה זה סנקציות. בסנקציות, אם אמריקה לא בעניין, הסנקציות לא יעבדו. גם כשהיא בעניין זה בדרך כלל לא עובד. אבל אם יש לנו מדינה כמו אמריקה, בלון חמצן גדול כמו אמריקה, ולכן אני לא מאמין, אבל אני חשבתי, ואני חושב שזה עוד יכול לקרות, שאתה יכול להגיע למצב שהציבור הישראלי, לפחות החלק הפחות מבוהל שלו, יכול לראות קדימה 2-3 את הבידוד שבפתח שיכול להביא למצב שאנחנו מדינה מצורעת. מצורעת, ושאנחנו נאלץ להפסיק את הכיבוש, לא בגלל שיש פה רוב שחושבים שזה טוב, אלא משום שיבוא איזשהו תכתיב. תראו, אני רוצה להסביר לכם למשל, איך זה יכול לקרות ברמת האום. ופה אני אתן לכם קצת מהניסיון הדיפלומטי שלי. ישראל מדינה מאוד חזקה. אנחנו קטנים, אבל אנחנו מאוד חזקים. חזקים צבאית, חזקים טכנולוגית, חזקים במודיעין. במודיעין היום שאתה נותן למדינה באירופה מידע שאיזה אייסיס נכנס מפה ונכנס משם, הם מעריצים אותך, זה לא כלכלית. אנחנו מדינה מאוד חזקה. מאוד מאוד קשה להתעמת איתנו בילטרלית. מאוד. ומה זה ראש ממשלה? בהולנד, בבלגיה, הוא צריך, יש לו אינטרסים, הוא רוצה שהכלכלה תהיה מוצלחת ולא תהיה אבטלה, ואם אתה פוגע בו בסחר במיליארד דולר, כבר יורד לו איזה, האבטלה עולה ב2%. זה דברים שראשי הממשלה חייבים לקחת אותם בחשבון. ממשלות עובדות לפי אינטרסים, וקשה מאוד להתעמת עם ישראל. ולכן, כשאני מדבר איתכם על אירופה, זה לא הממשלות, כמעט כל ממשלה, כל מדינה שהפרלמנט שלה הצביע, חוץ מאירלנד וצרפת, כל השאר
ראשי הממשלות ניסו למנוע את זה. למנוע את זה. הם מקבלים טלפון מנתניהו, והוא מתחיל להסביר להם כל מיני, והוא יודע להסביר. ולכן אין לנו סיכוי, אין לנו סיכוי שממשלות ילחצו עלינו על אחת על אחת. קל להם לעשות את זה באיחוד האירופי, והכי קל להם לעשות את זה באום, כי באום יש 200. 200. ואז אם אתה בנובמבר 2012, כשהכירו בפלסטין, זה היה, התוצאה הייתה, תנו לי לזכר, 138 נגד 9. אז מה זה משנה אם זה 138 או 137, אתה יכול להתחבא מאחורי גוש גדול. והאום פה הוא המפתח, ולכן מועצת הביטחון היא קריטית. היא קריטית, למה? כי אם יש 9 ויש דיון, כמו שהפלסטינים מבקשים, על סיום מסע ומתן תוך שנתיים ונסיגה תוך 3 שנים, ונגיד האמריקאים לא מטילים על זה וטו, נגיד יטילו וטו פעם אחת, נעשה פעם שנייה, שלישית, רביעית, עד שלא יוכלו לטיל וטו. ואני זוכר, כשהייתי מנכ״ל, בשנה הראשונה של האינטיפאדה השנייה, אני זוכר שהשגריר האמריקאי צלצל אליי אחרי 4-5 וטו, והוא אמר, אנחנו לא יכולים יותר. אתם עושים לנו את היחסים עם כל המזרח התיכון. כמה וטו הם יוכלו להטיל? איזה מחיר אמריקה מוכנה לשלם בשבילנו? עכשיו, אם זה עובר, קודם כל מתחיל לתקתק שעון של הפסקת הכיבוש, אבל אמיתי, שאחריו באמת יכולות להיות סנקציות, מטעם האום, אבל דבר יותר חשוב, שאם זה עובר, פלסטין תוכל להיכנס כמדינה חברה לאום. אם פלסטין מדינה חברה, אנחנו כובשים של מדינה חברה באום. יכול להיות להתחיל תהליך שקרה לדרום אפריקה, את דרום אפריקה של האפרטהייד סילקו מהאום. יש ישראלי אחד שמוכן לעלות על הדעת שיסלקו אותנו מהאום? אם ראש ממשלה יביא למצב שיש הצבעה אם מסלקים את ישראל מהאום, הוא נופל באותו יום. כי זה דברים שפוקחים לציבור הישראלי את העיניים. הוא לא יעמוד בזה. לא. אז לכן, תשמעו, אמר לי אסף, אני יודע, אתם גם מקבלים ביקורת, כל הארגונים, השיתוף פעולה עם פלסטינים, והפלסטינים פה ודאי מקבלים ביקורת על אותו דבר, וגם אנחנו מקבלים ביקורת. ואני רוצה להגיד לכם שבאחד האתרים, אחרי המכתב הבריטי, היום אנחנו 1200, אז זה יותר קשה, אבל אחרי המכתב הבריטי, באחד האתרים של הימין, היה כתוב, מאות בוגדים ישראלים פנו לפרלמנט הבריטי. אז אני הייתי נחוש לעבור את האלף כדי שיגידו אלפי בוגדים ישראלים פנו לה. אז עכשיו אני רוצה רק עוד לספר לכם את סוף הסיפור הזה. מחר אנחנו מתחילים עצומה חדשה. אנחנו זה גרעין, הגרעין הפעיל, זה סביב ארגון קטן ש... לא צריך יחסי ציבור, זה שנקרא שוויון. אבל הקבוצה המאוד מאוד פעילה זה אמירם גולדבלום, אלי ברנבי, שהיה שגריר שלנו בצרפת, מיקי בן יאיר, שהיה היועץ המשפטי, פרופסור מנחם קליין, אילן ברוך, שהיה שגריר שלנו אחריי בדרום אפריקה, ועשינו התייעצויות בימים האחרונים. ומחר אנחנו מתחילים עצומה חדשה, אנחנו למעשה כבר לא עושים לובינג על הראשונה, סגרנו אותה על ה-1200, ומחר תצא עצומה חדשה, באתר עצומה, מקווה שבבוקר היא כבר תהיה, ואם לא, אז היא תהיה בערב, שבה אנחנו קוראים לציבור, לפעילי השלום, קודם כל ל-1200 שחתמו על הראשונה, לקרוא או לאשר לנו לשלוח פנייה לממשלות של 15 המדינות במועצת הביטחון, לתמוך בהצעה הירדנית שתקצוב את זמן הכיבוש, ול-15 יש פה איזה 7 או 8 שגרירויות, אנחנו נלך ונמסור להם את זה. קודם כל נחכה, זה לא קל, זה לוקח זמן. להגיע ל-1200 לקח לנו 3.5 חודשים, גם פה, עד שנגיע ל-500, ייקח לנו חודש, ואני גם לא יודע מתי הם יגישו את זה שוב. אבל יום לפני שהם יגישו את זה שוב, יום לפני שהפלסטינים יגישו את זה להצבעה, גם אם נהיה 100 וגם אם נהיה 200, אנחנו נמסור את העצומה הזאת
ל-15 מדינות שיש להם זכות הצבעה. למעשה הקובעות זה 5. כי 10 הקיימות כבר הצביעו על הטקסט הזה. ואנחנו יודעים מה התוצאה. סיכוי שמישהי תשנה הוא מאוד קטן. אבל החמש, שזה ספרד, ניו זילנד, אנגולה, ונצואלה ומלזיה, אלה החמש, אם יש 3 מתוכם, יש 9. יש 9? 5 החדשות? מה? 5 החדשות. אלה 5 החדשות. ונצואלה ומלזיה בטוח, ולכן פחות מ8 לא יהיה. אבל אם מספרד, ניו זילנד ואנגולה יש 1, הם ב9. 9, תראו, תבינו, יש פה עוד דבר מדהים. אתם שמעתם למה קרי אמר שמטילים וטו? את הנימוק, מה היה הנימוק של קרי להטיל וטו? שמעתם. הוא אמר, ציפי ליבני ושימון פרס אמרו לי שאם זה יעבור, נתניהו יעשה מזה קמפיין וזה יעזור לימין. יעזור לימין בבחירות. קודם כל, אנחנו יודעים שהם בעד מדינה פלסטינית, אנחנו יודעים שהם נגד התנחלויות, אנחנו יודעים שהיא עניינית, הם רוצים להצביע בעד, אבל תראו למה הם הגיעו. מילא היה אומר, אני מפחד מהלובי היהודי בארצות הברית, 6 מיליון ישפיעו על הבחירות של הילרי קלינטון, הוא מפחד מנתניהו. מנתניהו הוא מפחד. למרות שזה עובד בדיוק הפוך. כי אם אתה לא מטיל וטו, אז נחשף הבלוף של נתניהו, שאתה יכול גם להיות כובש וגם להיות פופולרי בעולם. זה הבלוף הגדול, שהוא קוסם. הוא כובש 47 שנה, ממשיך להתנחל, והנה הוא נוסע לו פה, מוחאים לו כפיים בקונגרס, הוא נוסע לאירופה, הוא עושה מה שהוא רוצה. זה באמת קסם דיפלומטי. ואני יודע למה זה קורה, זה יודע, כי אנחנו יש לנו גם דיפלומטיה טובה, ואנחנו מאוד אגרסיביים, ואת כל המנופים שלנו אנחנו מפעילים בעניין הזה. אבל אם אתה תגיע לפני הבחירות, קודם כל אפילו אם יהיה לפני הבחירות וטו, זה כבר מראה שאתה במצוקה. אבל בייחוד אם לא יהיה וטו, אבל האמריקאים לא רואים את זה ככה, ואמריקה זה מצב עבוד, היא עבודה בעניין הזה. באמת לטווח הקרוב, עבודה. משחקים שם כל מיני כוחות שכסף ונוצרים ויהודים ושיקולים של הבחירות הבאות ואנחנו וזה מביש בסך הכל שהדמוקרטיה שמנהלת את העולם יש לה עפופת אינטרסים בצורה כזאת גם אינטרסים של פוליטיקה פנים ופוליטיקה חוץ שהיא למעשה לא מסוגלת להגיד אמירה מוסרית היא מנוטרלת לחלוטין, ואני שמח שאירופה נכנסת לוואקום הזה. טוב, אני אסכם. אין צורך, אתה יכול לסכם גם בהמשך, כי אנחנו פה איזה זמן, וככה נתחבר לכמה שאלות. טוב, אז לא, רק מילה אחת, אני אומר, אם יש פה אנשים שרוצים לעזור, אירופה זה העתיד של הפתרון של שתי מדינות. אם מישהו קרא את ההצעה הירדנית, היא לא רעה בכלל. ממש לא רעה. השמאל הישראלי יכול לחיות איתה. ארצות הברית התנגד כל עוד ממשלת ישראל מתנגדת. מה שכן היה, באיזשהו שלב, הצרפתים אמרו, תנו לנו להגיש את ההצעה, והם רצו להוריד את לוח הזמנים, אבל האמריקאים אמרו, אנחנו נטיל וטו על זה, אז הפלסטינים הלכו כבר להצעה הקצת יותר קיצונית והגישו את הירדים. לגבי סנקציות כלכליות, כי כל המכלול הזה של היחסים שלנו עם אירופה, אירופה כאיחוד אירופי, האיחוד האירופי, 28 מדינות, הוא שותף הסחר הכי גדול שלנו. לא כמדינות בודדות, סין וארצות הברית הן שתי המדינות הבודדות, אחי, אבל כאיחוד אירופי, סנקציות, אני בכלל לא מעלה על הדעת סנקציות אירופיות על ישראל. כי הכלכלה האירופית היא לא חזקה, הכלכלה האירופית תיפגע מזה, כן, אבל בסדר. בסדר, אבל אז אתה חלק גדול מהסחר מפסיק, ואז יש צעדי גומלין, ומה שכן יכול לעבוד בקונטקסט הזה של צעדים, זה עיצומים או סימון תוצרת ההתנחלויות. אני אומר לכם, הנושא של סנקציות,
ה-BDS הגדול, ה-BDS שמדבר על סנקציות על ישראל, תרבותיות, ספורט, כלכליות, זה לפי דעתי בלתי ניתן להשגה כל עוד אין החלטת מועצת ביטחון. אם יש החלטת מועצת ביטחון ואנחנו מפרים לוח זמנים לנסיגה של מועצת ביטחון, אולי. אבל אני לא חושב שזה בצנרת. על כל זמר שלא יופיעו, יש שניים, שלושה שיקבלו הרבה כסף וכן יופיעו. על הספורט, הוא בכלל ספורט שהוא במסגרות בינלאומיות, אולימפיאדו. אגב, את דרום אפריקה סילקו מהאולימפיאדה. אבל ייקח עוד הרבה זמן עד שנגיע לשם. מה שאקדמי, אקדמי שוב, על כל אוניברסיטה שזה קורה בה, יש 50 שמוחות, וזה לא משהו. גם הרבה אנשים אומרים, מי יושב באקדמיה הישראלית? אני יושב באקדמיה הישראלית, השמאלנים יושבים באקדמיה הישראלית. הנושא של ההתנחלויות הוא שונה, הוא שונה. כי כאן, מה שהאירופים אומרים, אנחנו לא מחרימים את ישראל. השטחים זה לא ישראל, הגדה זה לא ישראל. אנחנו רוצים לסמן את תוצרת הגדה, כדי שמי שקונה את תוצרת שכתוב עליה ישראל, ידע שזה לא מהשטחים. ופה יש להם הצלחות, יש הצלחות, ופה חברה אזרחית היא קריטית, היא קריטית, כי זה אולי 40-50 מפעלים שהם מגיעים לצרכן בצורה שהצרכן יכול להשפיע. הסוד, איך קוראים להם? סוד הסטרים, כבר ברחו משם וכבר נפגעו, וזה יכול להיות משמעותי, אבל זה לא משפיע על כלכלת ישראל בגדול. אבל זה מכה מורלית למתנחלים, וזה מכה לעסקים שמושקעים שם. אבל אני אומר, מה שיפה בכיוון הדיפלומטי שהלכנו אליו עכשיו ושאירופה הולכת אליו, שאתה לא הולך על משהו שלילי. ללכת הסנקציות, זה קשה, יש לך 500,000 צרפתים, 300 יהודים צרפתים, יש לך 350 יהודים בריטים, הממסד, אייפאק, זה מאוד מסובך. אבל אתה הולך על משהו שיש עליו קונסנסוס, בטח בינלאומי, ואפילו בציבוריות הישראלית יש רוב. אתה הולך על שתי מדינות. אפילו ביבי אמר שתי מדינות. הנה, קח שתי מדינות, קח, אנחנו מכירים לך, אנחנו עושים לך את העבודה, מכירים לך בפלסטין. מה יותר אלגנטי מזה? ולכן זה, אני מאמין יותר שזה יכול לתפוס מומנט. אלון, אני אנצל את ההזדמנות כדי להזכיר שאיתנו חברים פלסטינים, ג'מיל ומוחמד, שאני קודם כל מזמין אתכם להתייחס לדברים שאנחנו מדברים עכשיו, כמובן, על כן אפרטייד, זה לא אפרטייד מהזווית שלכם, אבל גם לעניין האירופאי באופן כללי. איך זה עבור פלסטינים, הרעיון הזה, של קמפיין אירופאי, איך זה... אגב, אני אזכר שכשהיינו אצל השגריר האירופאי, הסיבה העיקרית שהוא נתן לכך שקשה לו לקבל את העצומה ולדבר אותה, זה שאם הפלסטינים יקבלו עכשיו הכרה, אז כאילו כבר לא יהיה להם למען מה להמשיך ולהיכנס למסע ומתן. זה גם משהו שאני מזמן אתכם להתייחס. אתה מזכיר לי למה הפליטים מ-48 בלבנון ובסוריה אין להם דרכון ולא תעודת זהות. אז הטענה של הלבנונים, אנחנו לא נותנים להם תעודת זהות, כי אז שיקבלו תעודת זהות הם יפסיקו... והם לא ילכו לפלסטין. לא, כאילו יפסיקו להיות פליטים, אבל מה עשו להם? לא נתנו להם תעודת זהות, אסור להם ללמוד. אסור להם לעבוד במקום ממשלתי, אסור להם לקנות. זה לא תירוץ, זה תירוץ להתפטר ממשהו כבד לך על הכתפיים, אז אתה זורק אותו על הצד השני. אני לא מאמין שאם אנחנו יכירו ביתנו באום, אז אנחנו נניח, אנחנו חושבים שזה ייתן לנו יותר כוח ללחם. כי כמה קשה לך לקבל אגרוף אחרי אגרוף, ואתה נופל פעם אחרי פעם אחרי פעם. יש שיחה ברחוב הפלסטיני בנושא האירופי בחודשים האחרונים? בוודאי, אבל תמיד, אתה יודע, את השיח הזה, הכישלון הפנימי הזה שאתה אומר, יאללה במילי, גם אם נקבל 15 האמריקאים יטילו וטו. כאילו, תמיד, אז אתה אומר, אבל וטו, כמו שאמר אדוני לי שעבר, כאילו, כמה יכולה לתת וטו, אבל מרוב שנפגעת, אתה מפסיק להיות אופטימי. يعني ما نحن صفور יש كمان 85 بيتو على اثنين على زي ما نحن نجد عود 2 عود 3
אני מאמין, כאילו, סבתא שלי תמיד הייתה אומרת, הסיר יושב על שלושה אבנים. אני חושב, הפלסטינים והישראלים והעולם. והעולם בעיניי זה אירופאים. ואני חושב שבלי השלושת האבנים האלה, הסיר שזה השלום, הוא ייפול. אז לך בעצם יש ציפייה מאיתנו הישראלים בלוחמים לשלום, יש לך כן ציפייה מאיתנו לתמוך בקמפיין אירופאי, לפנות לאירופאי? קודם כל האירופאים, אם לא יראו תמיכה ישראלית נטו, הם לא יתמיכו. עצם העובדה שהפחד של, בוא נגיד, תמיד הנקיפות מצפון של האירופאים כלפי היהודים מהשואה ועד עכשיו, היא זה להיות עם הצד היהודי והצד הנוצרי, שהתאום של היהודי. אבל ברגע שהצד היהודי קם ואומר, אנחנו רוצים שתתמיכו בהם, וזאת תמיכה בנו. אני תמיד אמרתי, הישראלים שבלוחמים לשלום, הם לא באים ללוחמים לשלום כי נקיפו את מצפון ומרחמים עלינו. הם באים בשביל עצמם, הם בשביל המדינה שלהם והילדים שלהם. ואם הישראלים יקומו ויגידו לאירופאים, אתם תתמיכו לא בהם, בזה גם אתם תומכים בנו כישראלים וכיהודים, אני חושב לא תהיה שום התנגדות. זאת אומרת, אם הקהל הישראלי יכול לתפוס את הפנייה שלנו לאירופאים, אנחנו שעובדים עם פלסטינים, כאילו אנחנו בצד של הפלסטינים, אז זה מה שאנחנו צריכים להגיד. מחנה השלום הוא מחנה צבאי, וצבאי הוא מחנה שמאל, כנף ימין, כנף שמאל, הגנה, הכל. אני חושב שהוא לקח, הוא נהיה ג'נרל שלקח את הגדוד שלו ללחם באירופה כדי להביא את הצעד השלום. אתה לקחת את הגדוד ללכת לרחוב הישראלי כדי לשנות את הדעה הישראלית. אני לקחתי את הגדוד שלי כדי לשנות את הדעה בצד הפלסטין. אני חושב אנחנו אסור לנו להתמקד ולתמוך רק בנקודה אחד, כמו שאמר בלן, והוא רק להתמקד ולחתור לצד הישראלי, כי בזה אנחנו נמשיך ולחתור עוד, אפילו אם נשנה את הממשלה למרכז, שמאל טיפה, עוד הדרך עוד ארוכה לפנינו. אני חושב אנחנו חייבים להתפשט. אנחנו ראינו במלחמת עזה מצור 24 שעות על בן גריון, הביא לסיום המלחמה. אני חושב לישראלים, ואני מבין את זה די טוב, החירות והחופש הוא הכי יקר בעולם, וכל דבר שיפגע קטן בחירות ובחופש זה יפגע. אני חושב שלא סנקציות, אפילו הכרה בינלאומית במדינה פלסטינית, גם במלחמה תהיה הכרה פנטזיה כזאת, אבל הצד הישראלי יאמין שהאירופאים התחילו לברוח להם מהידיים לאט לאט. אני חושב שאנחנו צריכים לעבוד בשלושה כיוונים, הישראלי, הפלסטיני והבינלאומי. אמרנו שיש פה משולש, אז אני רק רוצה שנייה להשלים את המשולש ולפנות לצלע השלישית, שהרי יושבים איתנו חברים מהולנד, שאנחנו לא רואים בהם נציגים רשמיים, לא של הממשלה ההולנדית, בטח, וגם לא של הציבור ההולנדי, אבל מעניינים אותנו קצת מקשרי ליבם. אנחנו מדברים על האירופאים ככה באיזה מובן ארטילאי מופשט כזה. איך זה בשביל אזרח אירופי לשמוע את הציפיות האלה מהאירופאים למעורבות? מאחורי הפרלמנטים והממשלות יש אזרחים. האם האזרחים מעוניינים בכלל לקחת עמדה? First of all, I'd like to say that I'm very impressed with the strategy that you have outlined in your presentation. I think it's I have no other word than impressive for it. And perhaps also to frame my remarks, this is our first time here in this part of the world. We arrived here last Friday. And then on Saturday we had an incredible exchange with members, I think 10 Israeli, 10 Palestinian members from the Combatants for Peace, who were interacting, and we basically got to take a look in the kitchen and even participate in the cooking of what happens when the Combatants for Peace get together. And so that was already a very confusing but also a very inspiring day for us. And then the next day, actually our translator took us on a
it's yeah, almost like a decompression chamber, you could say. We journey through Bethlehem, and we're for the first time confronted with what you call settlements and outposts, and we learned all kinds of new terminology, and it both confused and opened our eyes at the same time. And then almost like a relay, and I thought that was very powerful, basically she handed over the baton to Nur, who was also the Palestinian representative of Combatants for Peace, and we went on a journey that took us from Bethlehem to Ramallah, where we spoke with a very inspiring man. I only remember his first name, Ashraf. Ajrami. Ashraf Ajrami. Who had many, many things to say, and also very many, I think, interesting ideas. I found him also a very impressive and very nuanced person, and so that was very inspiring to hear the ideas he had, for instance, about establishing a cultural center in Tel Aviv, which is about to open in a month's time. So, and then from then we traveled from Ramallah to Turkaram, where yesterday we spent the night with families, and during the day we traveled around. We were taken around the place, including a chemical plant, and then also we one of the most, I think, most of the impressive sights we saw was being at the gate through which Palestinian workers returned from a day's work at 5 o'clock in the evening, and then at night. And so I don't really have a question, or maybe I do, but one of the things I just wanted to share with you was that last night we sat around in one of the houses in Turkaram with, I think, about 15 Palestinians, many of whom were members of the Combatants for Peace, and we shared stories. And one of the things actually that I said there, so was that what I saw at that gate reminded me of South Africa. I was in South Africa for the first time in my life last year, and one of the questions I posed to the people there in the room was, I was reminded we spent, when I was there in South Africa, we spent the time, like we did last night in families, Palestinian family homes, we spent also time in family homes in townships. And the question was that, my remark was that what I witnessed in South Africa last year, which is many years after apartheid has finished, that the townships are still there. And I asked a question to the people gathered there yesterday. Do you have a vision for the future? For the moment when the I could maybe describe the reaction as a combination of both, maybe despair is not the right word, but something like it. But at the same time, also hope. There were also children in the room. And I can also already see that people are already building small bricks, building blocks of a future society. So there is hope there on that side. And I know these sound maybe as very confusing remarks from a very confused person who has just today, a few hours ago, returned from Palestine. So my question to you is how you see what we as very uninfluential persons, who each of us work in different sectors of our Dutch society, and maybe one of us or two of us know a few politicians here and there, what we can do to actually support this, I think, this very important initiative that you have, and because you're not alone, are taken at the moment. כשממשלה מחליטה איך להצביע באום, זה בדרך כלל ראש הממשלה, אפילו לא שר החוץ. אתה לא יכול להגיע אליו, להשפיע עליו. אבל לפרלמנטים, יש לציבור באירופה, בדמוקרטיות, גישה לפרלמנטים. אתה תגיד לחבר פרלמנט שלך, שמצאת 1,000 ישראלים, שאומרים, shame on the Netherlands, shame on the Netherlands, shame on Norway, שם און דנמרק. אתם מוציאים שם רע לאירופה. באמת, אני לא אומר את זה. זה בושה שמדינה כמו הולנד הולכת להצביע נגד מדינה פלסטינית. זה בושה.
אני לא מבין את זה. זה, וזה, אני חושב שגם באירופה, באירופה לא מבינים את זה. רוב אירופה לא מבינה את זה. וזה יהיה עוד יותר מגוחך בפברואר, שיהיו עוד 6 פרלמנטים שיצביעו, והולנד תצביע נגד, ודנמרק תצביע נגד. וגם הנורווגים בורחים מזה. מה שיש פה זה קורה כי כשיש ממשלת ימין במדינה באירופה, פה יש ממשלת ימין, הם עושים כבר את האחווה השמרנית שלהם וזה. אבל זה שיושב פרלמנט שלם בהולנד עם רוב גדול ומונע מהפלסטינים הכרה כמדינה, כשיש להם כבר הכרה של 160 מדינות בעולם, באירופה, במערב אירופה זה רק מתחיל, מזרח אירופה כבר הכירו. אגב, גם ב-EU יש כבר קפריסין, יש כבר מלטה, כמובן כבר יש עכשיו גם את שוודיה, אבל זה בושה להולנד, בושה. אז נכון שכשתלך פה ברחובות ויגידו הולנד, יופי, עכשיו תומכים בנו, אז 90%, 95% יגידו לכם יופי, אבל יש פה אחוז אחד שאומר shame on the Netherlands, וזה אנחנו. Shame, shame. Now there was a big multinational which withdrew their activities, a Dutch multinational which withdrew their activities, I think it was 9 months ago. I can't remember the name of the multinational, your lobby goes towards the politics. Is it possible to also have that lobby towards international multinationals, and could that have a result? Look, we have to be very focused in what we are doing. We are all volunteers, we are a small group of people, and we decided to focus on the political side. Every company that will label the product or pull investment out because of the territories, because of the territory, welcome it, it is helping. Mm-hmm. But when I say shame on the Netherlands is that it, okay, you have such a company and you have also people like yourselves, but the parliament is the nation. Mm-hmm. The parliament is your public. Mm-hmm. The parliament reflects the view of the majority of the Dutch parliament, that the Palestinians do not deserve a state. And what annoys us is that this is damaging for Israel. So there is a level of ignorance there too. Not only conservatism or something, it's ignorance. So a country like Holland and a country like Denmark, and in Denmark it's even worse, because in Denmark we checked most of the members of parliament want a recognition of Palestine, but it's not happening because the prime minister, the lady, doesn't enable the socialists to vote in favor. And usually we are starting from the Greens and the socialists, and this is building the momentum. And she stops it because she's close to the Americans. And so in Denmark, it's even more shameful, because there, the prime minister is preventing the parliament from expressing the will of the Danish parliament. But with you, it's the public. We checked it. With every possibility of a vote, the Palestinians would lose badly, badly. And the same probably in Norway, also an absurd. And I, you know, in South Africa, we come back to South Africa. סליחה. לא, אני מסתכל, אבל כשאנחנו חוזרים לדרום אפריקה, ואמרתי לכם שב-86 היו סנקציות של האיחוד האירופי, אז כבר בשנות ה-70, בחצי השני של שנות ה-70, בעיקר בסוף שנות ה-70, סטודנטים מאוניברסיטאות ואיגודים מקצועיים עמדו בפתח של סופרמרקטים ועמדו, אל תקנו את הדלמונטה, את החברה שימורים של הדרום אפריקאים. זה התחיל בסקנדינביה. וגם סקנדינביה הייתה הראשונה שנתנה את פרסי הנובל לצ'יפלטולי ולטוטו, אחר כך גם מנדלה קיבל. אבל זה התחיל בסקנדינביה. משם בא ה-Human Rights. אז זה שנורווגיה לא מעורבת בזה,
יש מזל שיש את שוודיה, ונקווה שיתחלפו השלטון, נתחלף אצלכם השלטון מהר, ונוכל להעביר גם את הפרלמנט ההולנדי. נניח, ככה נדמה לי שחשוב להסתכל על זה, אם נציגי פרלמנט הולנדי מקבלים עצומה של 1,000 איש, שנניח הם אנשים מ-NGO שעוסקים בזכויות אדם, ועוסקים ממילא בפערים חברתיים, ומגיעים מ-incentive מאוד מוסרי, כלל אנושי, אפשר לבטל את זה ולומר, טוב, הם הולנדים, אבל הם לא מחוברים לאינטרס ההולנדי. אני חושב שזה מעניין עבור אזרח אירופאי לבדוק באיזה אופן תמיכה במדינה פלסטינית או בסיום הקונפליקט על ידי פתרון שתי המדינות, מעבר לעמדה האנושית, ההומניסטית, המוסרית, איך זה מתחבר לאינטרסים של אותה מדינה, עבורך כהולנדי, ובאיזה אופן זה משרת את ההולנדיות. אני חושב שזה מקום שכדאי לא לדלג עליו. We have at this moment this party is in the poll is bigger than both party of in power, both socialist and liberal, and this is the party of Geert Wilders, and Geert Wilders has a huge social basis in the Netherlands, and in the political stance from Geert Wilders, Israel represent in the terms of the intellectual Hutchinson the shock of culture, the barrier between on the one hand Islam and on the other hand our Western world. So you have to think that all parties have a big problem with this far right anti-Islamic nationalist party. If you say something on Israel, it will have huge repercussions on the election. And obviously, Geert Wilders is not ready to recognize the Palestine state. So in the politics, there is an enormous obstacle. In the civil society, I should say, I have a question. I wonder if you have, if you got in touch at some point with the Dutch civil society, because in the civil Dutch society, obviously, people like me, we have been for decennia struggling for the recognition of the Palestinian state. The Netherlands is also a democracy, so there is a lot of big numbers of organizations that will take over your stance and will defend it to the parliament, and we have a lot of canal to participate and to tell the story to the parliament. I must say I'm not at this point directly involved daily on the daily basis on this Palestinian cause, but I did not have heard about this letter. It's quite interesting. According to me, it's very feasible to take your petition letter and to communicate with the organization in Netherlands, and to this way to have a large movement within this part of the civil society addressing the parliament and asking all those politicians to, it's possible. There is one point that is important in the Dutch civil society is also that we have, obviously we have a teeny Jewish community, 90% of the Jewish community has been destroyed during the Shoah because of the very good Dutch administration. But within this Jewish community, you will have a majority of the Jewish community will support Geert Wilders because it's against Islam. But an important minority will let sound what we call the Dutch another Jewish sound, an ander Joods geluid. And it's very important because there is a solidarity of Dutch people that have also a Jewish background with the Palestinian cause within the Netherlands as such. And it's very possible, and I think if the message on this point is supported by the whole Dutch society, including the Jewish community or a minority of the Jewish community, it can have a very strong impact also on the parliament, but much interesting for me, a very strong impact on the Dutch public opinion. Mm-hmm. Can I add a question to that? This man, Geert Wilders, I think in a couple of years we will find out that his political party is supported by
Jewish connections here in Israel. Do you think, as an former ambassador, that these connections are possible? That is a strategy of Israel inside of Europe to promote exactly those right extreme national parties? Look, I was 31 years a diplomat. I cannot reveal all the secrets, even today. No, but first we'll start with your question. Look, we are professionals. We are 5 ambassadors running this campaign, experienced ambassadors. Two of them were ambassadors in France. When we sent the letter to the French parliament, we had a cover letter of 2 ex-ambassadors in France, Eli Barnavi, Danny Sheikh signed the letter. So believe me, there is no NGO in Holland that we didn't talk to. You know, Johnny, what's the name? Johnny Kulikan, the Christians Pax Christi, all of them. When I tell you we cannot pass the vote is after we checked how every member of parliament will vote with the pressure of, so it's impossible. It's impossible because the parliamentarians, the forces there in the political map are such that these NGOs cannot help us. We have to wait for a change or to wait until we have 20 parliaments. And then the Dutch will say, what's happening here? We are out of Europe and the big ones, Italy will vote in 2 weeks. So the big ones, France, Spain, Britain will tell them, you lunatics, where are you? What are you? What are you doing? Are you Europeans at all? And so we are waiting for this momentum. That's the reason we are postponing all the time. About the conspiracy, believe me, we are the most sophisticated diplomacy in the world. Sorry, דיברתי אנגלית עד עכשיו כבר? טוב שאני לא מדבר עוד שפות. אנחנו הדיפלומטיה הכי מתוחכמת בעולם. אני אומר לכם, תמיד הציבור הישראלי תמיד אומר שהמצב שלנו בעולם לא טוב כי הדיפלומטיה לא טובה. כי אם הדיפלומטים היו יודעים להסביר, אז אנחנו הלא בהכל צודקים, אז למה שלא יבינו? הדיפלומטים לא יודעים להסביר. אנחנו דיפלומטיה כל כך יותר מתוחכמת מדיפלומטיות אחרות, בייחוד הפלסטינים. תראו את השגיאה שהם עשו בדצמבר. יש שם כל כך הרבה עוד מה ללמוד. וכשאנחנו מנסים לייעץ, אפילו בנו הם חושדים. ואנחנו מפעילים כל מנוף אפשרי. המנופים היהודיים והכסף והעיתונות והמוסד והשבק ואנחנו, זה, אבל עושים את זה. ואני רוצה להגיד לכם מה שנורא נורא עצוב, אחת הסיבות שהם לא יכולים להגיע לתשע, מ-2011 הם מנסים להגיע לתשע, כי תמיד יש מדינה אחת קטנה או שתיים קטנות ש-$100,000 אתה קונה אותם. ומה זה $100,000? בחשבון של ישראל יהושע, היועץ הזה, היה 13 מיליון שקל, ואצל פאינה היה 2 מיליון שקל. מה זה? פאינה יכולה לכתוב צ'ק לרואנדה. ועושים את זה. תראו, יש עכשיו, אני אומר לכם, אנחנו עושים את זה, ועושים את זה בצורה כל כך אפקטיבית. ליטא. אני כל הזמן אמרתי להם, אתם לא יכולים לקבל את הקול של ליטא. כי ליברמן ביקר לפני 5 חודשים בליטא, ולמרות שלא היה שום סיכוי שנפתח בליטא שגרירות תושבת, פתחנו שגרירות בליטא. אתם יודעים כמה עולה היום לפתוח שגרירות, וזה שגרירות שאתה צריך אחר כך להגן עליה מאיסיס ומחיזבאללה ומכוניות משוריינות ובית שגריר, ואין שום הצדקה. אין שום הצדקה, אבל אתה פותח שגרירות ונותן להם לאגו ואתה מסכם. היה, אבל אני זוכר ב-2011, לפני ההצבעה, אני אתן לכם דוגמה לדיפלומטיה הישראלית. לפני ההצבעה להכיר בפלסטין, אנחנו ידענו שרומניה ובולגריה הן מאוד קשורות אלינו, יש שם הרבה השקעות ישראליות, ושאם ראש הממשלה ייסע וייתן להם איזה צ'ופר גדול, אז אפשר יהיה למנוע שיצביעו בעד פלסטין. ואז ראש הממשלה וליברמן ב-2011 נסעו לרומניה ובולגריה, ואמרו להם, מה אתם רוצים? איזה חודש לפני ההצבעה. מה אתם רוצים? אמרו להם,
יש לנו פה הבטלה, קחו 2,000 פועלי בניין, 2,000 פועלי בניין מבולגריה, 2,000 פועלי בניין מרומניה. זה נשמע כמו הסדרה הזאת, איך קוראים לה? פולישוק, פולישוק עכשיו. זה פולישוק. ואז חתם ראש הממשלה, נתנו להם אישור ל-2,000 פועלים מרומניה וזה, ואז בא מכתב מרומניה, שהפועלים הרומנים מגיעים, אבל לא רוצים לעבוד מעבר לקו הירוק. ליברמן קרא את המכתב הזה ואמר, תנחו, כי מינימט אני מעדיף, סינים אני מעדיף. אבל יש לנו את הכוח לעשות את זה. יש לנו את הכוח. הנה, למשל, עכשיו אני מודאג על אנגולה. למרות שזה מדינת נפט, אבל אני בטוח שעם רואנדה, אפילו אולי ניגריה, ובטח עם ליטא, 3 מדינות שנמנעו עכשיו, עשינו עבודה. עשינו עבודה מאוד אפקטיבית. וכל פעם לפני ההצבעה, אגב, גם עובדים כל כך יותר חכם, אני אגלה פה איזה משהו, אין פה סודות, הכל, מוקלט הכל בלאו הכי, נכון? אז בשעה 7 בערב, ההצבעה הייתה בחצות, ולפי החשבון שלי היה 8, לפי החשבון של הפלסטינים היה 9. ודיברתי עם מישהו פלסטיני, לא בכיר במיוחד, לא אתן את השם שלו, אבל שהוא איש הקשר. ואמרתי לו, אני לא בטוח שיש לכם 9. מה שאני מציע, שאבו מאזן יצלצל ל3 ראשי מדינות, לרואנדה, לניגריה ולדרום קוריאה, שירים שם 3 טלפונים, ויבכה בטלפון, לא יודע, הוא אמר, זה מאוחר, אני לא יודע. אמרתי לו, אם הוא לא מוצא את ראשי המדינות, לפחות שיתפוס את השגריר, שהשגריר יתפוס את ראש המדינה. למחרת אני פותח, הם הפסידו בהצבעה, אני פותח, ביבי נתניהו, צלצל בערב, בלי בושה. צלצל, מה? עכשיו הם אומרים לי, החבר'ה, השבק היה על הקו שלך וצלצל לביבי שהוא יצלצל. אולי, מי יודע? אודי. מי יודע? רציתם, אודי? כן. זה קשור בעיקר לתהליך שהתחלת איתו, והתהליך שאתה עברת, שאני הרגשתי שזה מהדהד מאוד את התהליכים שאנחנו עוברים ועברנו, ונדמה לי שאם אפשר לעשות הקבלה בטרנספורמציה שאתה עברת בתור סיביל סרוונט, ואנחנו, אני למשל הייתי גם קצין בצבא וקצין במילואים, וסירבתי לשרת בשטחים וישבתי בכלא, ועשיתי, השתתפתי במסע, בפעילות, בקמפיין נגד הכיבוש בתוך ישראל, כסרבן, כקצין מילואים שמסרב, בתוך תנועת אומץ לסרב וכולי, ואמרתי, לא אכפת לי, די כמו שאתה מתאר, לא אכפת לי, אני מעט, אני עושה את הדבר הנכון, אנחנו עושים את ה... אני חייב לעשות את זה, זה בוער לי, זה... זאת אומרת, וזה השלב של המחשך חוקורים, הטרנספורמציה החד-לאומית. זאת אומרת, שם אתה... שם אני מבין, אתה אומר עדיין, אני קבוצה של כל החבר'ה שתיארת, מיקי בן יאיר וזה, זה חבר'ה רציניים, אבל ישראלים, זאת אומרת, אתם קבוצה ישראלית, ואז אמרת על העניין של להיפרד מהפלסטינים, ואנחנו התחלנו מאותה נקודה את לוחמים לשלום, אחרי שהיינו קבוצה של סרבנים, ובעצם התחלנו את לוחמים לשלום ב-2005, אז באמת דיברנו בצורה כזאת של אנחנו בעצם פטריוטים שלא עסוקים ברייטינג, אלא לסיים את הכיבוש, ואנחנו, ההתחברות עם הפלסטינים היא התחברות טקטית של סרבנים משני הצדדים. ולאורך הדרך מה שקרה זה עברנו עוד טרנספורמציה, והיא טרנספורמציה דו-לאומית. ואני לא רוצה להיפרד מהפלסטינים יותר, זאת אומרת זה לא איזה חלום פוליטי, אלא אני מבין שבעצם ההתקשרות איתם והעבודה המשותפת והמאבק נגד הכיבוש והתהליך דיאלוג ופיוס שאנחנו עוברים כבר 10 שנים, בעצם החזון הוא לא להיפרד יותר, אלא למצוא איזשהו פתרון ביניים או מדינה אחת לשני עמים, או אתה יודע, שתי מדינות מולדת אחת, היוזמה החדשה שיש, אבל אני שואל, מה בעצם לאן אתה הולך במובן הזה של האם אתה רוצה להישאר חד לאומי במאבק הזה? או שאתה רואה את זה כמאבק ישראלי-פלסטיני? תראה, לי לא אכפת היה לחיות במדינה אחת. אם הפלסטינים מקבלים אזרחות. בחיים לא יקבלו אזרחות. בחיים לא. תשכח מזה. לא, דרום אפריקה מצב הפוך. דרום אפריקה הם היו אזרחים מלכתחילה השחורים. אני, מה שקורה,
שאם אתה מתמודד בזירה הבינלאומית על שתי מדינות, אז העולם איתם. אם אתה מתמודד מולם בתוך אותה מדינה, אנחנו נקרא להם את הצורה. מי הם? מה הם? שוב אתה משאיר אותם לבד מולנו, מי הם? הם יהיו העבדים, הם ינקו את הבתים, הם ישרתו אותך. זה החשיבה של ה-one staters בימין. שניתן להם את התעודה הכחולה ויקבלו ביטוח לאומי ויסתמו את הפה. ולכן אני יחסי הכוחות, אם אני מכניס את יחסי הכוחות למסגרת דו-לאומית, מצבם עוד הרבה יותר גרוע, פה יש להם פחות את העולם. במסגרת דו-לאומית, למה שיתערבו בתוך מה שקורה בתוך המדינה? העולם לא יתערב לזכותם בדברים שהמדינה מסדרת בתוכו. אז אם היית אומר לי שזה תהיה מדינה עם שוויון מלא של 6.5 מיליון יהודים ושישה מיליון פלסטינים, כששר הביטחון זה אחמד טיבי, או אולי אפילו, אגב, אמרתי פעם באיזה דיון במכון לדמוקרטיה, שאחמד טיבי אולי יהיה פעם סגן ראש ממשלה, אז הוא אמר, למה סגן? למה סגן? אתה רואה את הציבור הישראלי נותן לאחמד טיבי להיות פה ראש ממשלה? אז זה לא, זה, בגלל זה, אני יודע עם איזה חומר אני מתעסק, אני יודע מי הציבור פה, אני יודע איזה יחס יהיה להם ברגע, תראה, וגם אני מודאג לגביהם, כי אם הם נוטשים את רעיון המדינה, ואומרים, אנחנו באים אליכם, למה שנהיה מדינה שמה בגדה, יש רוואבי אמנם וזה, אבל אני רוצה תזריה לי. אגב, אתמול נסעתי בלילה, שמה, המגדלים האלה בתל אביב, למה שלא ירצו את זה? הרבה יותר טוב להם להיות מדינה עשירה, במדינה עשירה, יחיו טוב, יחיו, אבל לא יצביעו. לא יצביעו לכנסת. יכול להיות שהם יגיעו לזה מרוב ייאוש. אני פוחד שהם יהיו שם, אני פוחד שהם מתקרבים לשם. כי אני רוצה להגיד משהו שהוא נורא נורא מדאיג אותי. אני חושב שהיום, בלי הפוליטיקלי קורקט, חצי מהישראלים מעדיפים מדינה אחת. קצת בשמאל והרבה בימין. אפילו הנשיא. הנשיא הוא one stater. אני פוחד שאצלהם זה מתחיל להיות הרוב. ולמה אני מרגיש שאצלהם זה מתחיל להיות הרוב? ואני אומר את זה בכאב לב. אנחנו 4 חודשים חורשים את כל אירופה. הפלסטינים לא שם בכלל. הם בקושי אתה מרגיש אותם. עשינו הפגנה בשטרסבורג לפני הפרלמנט האירופי. היו שם איזה 10-12 ישראלים. אמרתי להם, תמצאו איזה פלסטיני אחד. וזה, אז היה צריך להטיס מישהו מבריסל, למצוא לו כסף. אז אני אומר, אין להם את האנרגיות האלה, כי כמו שהוא אמר, הם כבר לא מאמינים בזה. כל כך הרבה אכזבות, הם לא מאמינים בזה. לכן, מה החשש שלי זה, כמו שאני אומר, נכנעתי פה לימין מהבחינה הזאת שהם רוב, נכנעתי גם בעניין הזה שאם תהיה מדינה אחת, הם ינצחו אותי. אני ארצה שהם יהיו אזרחים, כי לי יותר חשובה הדמוקרטיה מהאופן היהודי. אבל 90% יותר חשוב האופי היהודי, מהיהודים, מאשר האופי הדמוקרטי. ולכן, את הדמוקרטיה הם יהרסו, ישמרו על האופי היהודי, והשישה מיליון פלסטינים יחיו במדינה יהודית. אז מה? This thing that you're saying about that so many people in Israel think that everybody hates you, I'm so amazed that so many people believe that, and is there anything that we can do? Is there anything that there can be done to try to change that idea in Israel? And do you think that is an important issue? Sweden led Europe, which shows that if you do the correct thing in the correct timing, even if you are a small country, you are the leaders. You're the moral leaders of Europe. Now go on. And I saw that in some of the parliaments that voted on the balcony there of the guests, there was the Tunisian ambassador, the Moroccan ambassador, the Swedish ambassador was there because it was important for Sweden that Spain will do it and France will do it. Go on, because now with every parliament joining, we are stronger. Every country that is joining the momentum should put the pressure on the others too, and on the parliaments that didn't do it. And you can do a lot. And your example is by far stronger than you didn't
do it as a parliament. You did it as a government. And there is one government now that is considering, and it's Ireland. And what you should do, what Sweden should, don't waste time on the Israelis. Don't waste time. You'll only be disappointed. Go to Ireland and convince them to recognize Palestine as a government. With every government that will do it, we'll find the next one. If you'll convince the Ireland, we'll bring you the Slovenians who are also considering. And then the French. And this is the momentum. And it's not enough to say, we socialists, we had it on the platform. You should lobby. You should lobby. Also, at the end, it will be on your record. You started it, not Britain. You started, Sweden started it. Your prime minister that almost fell now, I shivered because if he would fall now, Lieberman would dance and thanks God the government is surviving in Sweden. But that you should be part of the momentum. And I think what we should try to convince the six countries that did it and the four that I hope will do, to work as a group on the parliaments that didn't do it yet. Saying, look, here we have an opportunity to teach the Americans a lesson, to show them that they are not the leaders when it comes to moral issues. They are the leaders when it comes to gas, to oil, to nuclear, but not when it comes to moral issues. When it's moral issues, we are the leaders. Okay. And, yeah, but here in all Europe, we work with civil society. But in Sweden, it's the government that did it. It's already, you don't need civil society. It's your prime minister. It's your foreign minister. They started it, and they have already a big achievement with what happened in Europe in the last 4 months since this declaration. So they should work on it as a government. I'm giving you a tip. It's Ireland. It's very close in Ireland. In Ireland, by the way, you know the name Gerry Adams? You know Gerry Adams? I had lunch with him here three. By chance, it's me. We need to speak about it later. No, but others. In Ireland, it was the best text, meaning recognize Palestine tomorrow, and it was unanimous. In both votes, in the Senate and in the House, which is amazing. Amazing. And Ireland is the closest. Now, what will Lieberman do? First of all, I hope he will not be foreign minister in 3 months. But what will he do if they do what the Swedes? He will call again our ambassador, and after a month send him again. And with the third, he will call them again. Will we break diplomatic relations with 20 European countries? It will become a joke. So it's very important that we'll have in a month or two a spillover. And Sweden is critical because if it fails, it's also your failure. האם אפשר להכריח ממשלה לעשות שלום? כלומר, אנחנו מדברים על אתה, ממה שאני שומע, אתה לגמרי השלמת עם העובדה שמי שיפנה את ההתנחלויות ויעשה פה הסכם של שתי מדינות זה רק ממשלת ימין או ימין מרכז, אבל בכל אופן, אתה אמרת על המחנה הציוני, לא יכול. אבל האם אפשר, נניח שהאסטרטגיה שלך, אמן, מתגשמת והעולם מכיר בעולם, באירופה מכירה בפלסטין, אצל ישראל להיכנס לתוך מסגרת הזאת של מסע ומתן של שנתיים. האם אבל באמת אפשר להכריח, לא עם, לא ציבור, ממשלה, האם אפשר להכריח אותם לעשות שלום? הרי מבחינת מה שידרש בשביל לעשות זה לא, אנחנו לא צריכים לסגת מאיזה משהו. אנחנו צריכים לפנות, ככל הנראה, לא יודע לגבי היוזמה של שתי מדינה אחת ושתי זה, שדורשת עוד יותר תיאום בין הצדדים, נכון? אנחנו צריכים לפנות למעלה מ-100,000 אזרחים שלנו. וגם אחר כך, המדינות האלה ימשיכו להיות מחוברות ותלויות אחת לשנייה. אני באמת שואל את עצמי, אם אנחנו יכולים לכפות שלום על ממשלה שלא רוצה לעשות את הדבר הזה ולהתמהמה ותמשוך את הזמן, בתירוצים שונים,
אפשר להכריח אותה לסגת. מה שאי אפשר להבטיח, שפלסטין תהיה מדינה ידידותית. לא יכול להבטיח. יכול להיות שהחמאס ינצח שם ויבוא דאש. לא יודע. אני מוכן לקחת את הריסק הזה, כי יש לי חמאס, יש לי חיזבאללה, יש לי דאש בשלושה גבולות, אז יהיה לי בעוד אחד. אני יודע שאני יכול להתמודד עם זה. אני יודע שאני מספיק חזק להתמודד בפיזי, בצד הפיזי, בהגנה, גם אם בגדה יהיה גורם עוין. והיו אינטיפאדות כבר, ואני יודע את זה, כי הם מתחילים בלי צבא, ושליטה אווירית יש לי, ויש לי את כל האפשרות. אז אני אקנה עוד 100 כיפות ברזל. אני יודע שיש לי את היכולת הזאת, אבל מה שאני עוד יודע, שאם אני לא עושה את זה, הרסתי את הדמות של המדינה הזאת. הרסתי את החלום של יוצרי המדינה הזאת. אנחנו יוצרים מדינה לא דמוקרטית ולא יהודית בסוף. אז יהודי לא כל כך אכפת לי, אני לא הולך לבית כנסת ואני לא כזה מאמין גדול. אבל דמוקרטי אני, כשאני חייב במדינה לא דמוקרטית, אז מה כל האקסרסייז הזה היה שווה? ההורים שלי באו מאירופה, כל אירופה דמוקרטית, והם באו הנה בשביל לחיות במדינה לא דמוקרטית. מה? אז אני אומר, אותי הרבה יותר מפחיד שאנחנו נהרוס את האופי מאשר העניינים העצמאיים. אבל אתה שואל אותי אם אפשר להכריח ממשלות לעשות דברים? ב-56 הכריחו אותנו לצאת מסיני. וב-67, ויצאנו מסיני בהסכם עם מצרים, למרות שהיה שם נפט. וכן, אפשר להכריח. אפשר להכריח. אני לא אומר, אני לא בטוח שאם יהיו שתי מדינות, הם יאהבו זה את זה. אני לא מבטיח. זה לא בשליטתנו. אבל לצאת, זה כן בשליטתנו. עכשיו, כל שנה שאתה לא יוצא, זה עוד 30,000 איש. עוד 30,000 איש. וזה מתחיל גם להיות בעיה של human rights. כי מה מסכן הילד בן 5, שהאבא של סבא שלו הלך לגור שם, מה הוא השם? יש מתחילות להיות גם לא זכויות, וזה הולך ומסתבך. ולכן צריך לחתוך את זה מהר. אבל אני שומעת לפעמים במגזר הערבי הרבה מאוד פחד מזה שנהיה מדינה עצמאית, והשחיתות שקיימת היום בהנהגה של הפלסטינאים. לא יותר שחיתות מאשר אצלנו. שלא ידאגו. אני שומעת, האם זה באמת כפיפות ראש או ייאוש של אנשים שאומרים, אנחנו מפחדים מה יהיה כשנהיה עצמאים? ואני כן בעד לחירות. עכשיו, מה יהיה אחרי זה ומי הממשלה? ומה הממשל וזה, אז זה משהו אחר. אני זוכר אחרי 48, השוטרים במדינת ישראל היו עבריינים של מוסררה. כל הזמן הצגת את הפלסטינים כחלשים ומסכנים וכולי וכולי וכולי. ואני כפלסטין, אני לא מרגיש את עצמי כחלש ואני לא מרגיש את עצמי כמסכן. להפך, אני מרגיש את הישראלים מסכנים וחלשים עכשיו, שהם משמשים את הכיבוש היום, ובשוט הפלסטיני כבר אנחנו 60 שנה נאבקים מול הכיבוש הזה, ונכון אין לנו מטוסים ואין לנו טנקים, אבל אנחנו בצדק שלנו כל הזמן אנחנו מנצחים, ולמרות את כל מה שיש לישראל. אני חושב שהפלסטינים הם העם הכי עם, בוא נגיד, משוכלל במחינת הצדק שלהם, במחינת השחרור שלהם. אני חושב אם היה עם אחר, לא יכל לעמוד בכל ה-60 שנה שעברו עליהם, מכל הדברים שעברו עליהם הכיבוש הישראלי. ואני חושב, ממשלה שהיא כבר קיימת 60 שנה, היא לא יכולה לשוות את עצמה בכבר רשות פלסטינית מ-93. אני חושב, אם היה לנו את העצמאות 60 שנה, ויש לנו את התמיכות מכמו שארצות הברית,
אז אנחנו כבר נהיינו יותר גדולים מישראל כבר 20 פעם. זה לפי דעתי אני. עכשיו, אני צריך להתייחס לדברים אחרים שאמרת, וצריך להתייעץ אותך כאילו, כי אתה בן אדם מכיר בממשלות האיחוד האירופי, ועלתה רעיון כזה אצלנו בלחמים לשלום, למשל החרם, לא רק על הדברים של ההתנחלויות ואז, ואני מכיר את הישראלים, מכיר את הישראלים טוב, כמו שאמרת, עוד לא אתה נוגע בכיס שלהם, זה לא מזיז משהו. ואני אומר ואני שומע, גם כשאומרים הישראלים, תיגע לי בנשמה ואל תיגע לי בכיס, איך שאומרים. ואני אומר, החרם הזה, אם אנחנו, אני רואה את זה כפלסטיני, בשביל להתקדם בנושא של שלום, והישראלים שגרים בתל אביב ובירושלים וקיסריה ובנצרת, שהם לא מרגישים שהם משמשים את הכיבוש, עוד לא מפסידים כלום. ברגע שהם מרגישים שהם נוגע להם בכיס ומפסידים, הם מרגישים שזה הכיבוש שנוגע להם. וזה הנקודה שאני, איך שאומרים, הצעתי להתחיל אותה הלאה. והייתה עוד הצעה, בוא נגיד מהקבוצה, שאנחנו נעשה עוד דבר, אם אתה תוכל לתת לנו רעיון בנושא. המתנחלים האלה שגרים בתנחלויות, אולי לדרוש מהאיחוד האירופי, שהם ברגע שהם צריכים לנסוע לאירופה, שיבקשו ויזה. אולי זה גם יקשה על המתנחלים, ויהיה להם כאילו עוד דרגה של צבל כמו שיש. קודם כל, התחום שאנחנו מבינים בו, הקבוצה שארגנה את זה, זה התחום הבינלאומי. עכשיו, תראה, יש שלוש אסטרטגיות שהפלסטינים יכולים ללכת בהן. אחת זה האלימה, טילים, ירי, אלימות, השנייה, הכלכלית, והשלישית, הדיפלומטית. זה לא סתם שליברמן קורא למה שאבו מאזן עושה, שמעת איך הוא קרא לזה בשבוע? טרור דיפלומטי. אני דיפלומט, 35 שנה הייתי, אין דבר כזה טרור דיפלומטי. את הדיפלומטיה המציאו כדי שלא תהיה אלימות. אין, מה שאתה עושה בדיפלומטיה זה לא טרור, מותר לך לעשות בדיפלומטיה, אם אתה עושה לובינג, אם אתה עושה, בשביל זה יש דיפלומטיה, בשביל זה יש ארגונים בינלאומיים. עכשיו, מה שהכי כואב והכי מפחיד את הישראלים זה הדיפלומטי. למה? ופה אני חוזר לשאלה הראשונה שלך. שאמרתי חלשים, לא התכוונתי לרמה המוסרית. אמרתי balance of power. בbalance of power יש, אתה יודע שאתה מלמד יחסים מולים, יש hard power וsoft power. hard power זה כמה טנקים יש לך, כמה מטוסים יש לך, כמה הייטק יש לך, כמה מודיעין יש לך, כמה, זה hard power. בhard power, מה לעשות? גם בגללנו אתם חלשים כל כך. בגללנו, ובגלל שאין לכם את ארצות הברית, ואנחנו דאגנו שהם תהיו חלשים. אבל מבחינת רמת חיים, מבחינת תעשייה, מבחינת צבא, דאגנו במשך 50 שנה שאתם תהיו חלשים ואנחנו חזקים. וזה תמונת המצב. עכשיו, מה עושה הטרור הדיפלומטי הזה? הוא לוקח אתכם במקום שאתם חזקים בו, בצדק, והוא מרים אתכם, והוא לוקח אותנו במקום שאנחנו חלשים בו, בצדק, והוא מוריד אותנו. ופה כשאתה מגיע לרמה הדיפלומטית, אז פתאום אתה שווה כוחות. תראה, תיקח דוגמה של בית משפט. מגיע איזה מיליארדר, והולך מול איזה מישהו, איזה עני מרוד, שהוא צריך לפנות אותו, את הדירה שלו, כמו שהיה עכשיו כפר שלם וזה. איזה כוחות אלה? המיליארדר מול הזה. אבל כשהוא לוקח עורך דין, אז העורך דין פתאום מתחיל לדבר בשפה שגם השופט מבין, ואתה מוכרח לקחת איזשהו אקסטרה מאיזשהו מקום שירים אותך למקום שישראל מתייחסת אליך. קוראים לזה באנגלית, האירים השתמשו במי שמדבר פה אנגלית, parity of esteem. אנחנו מצפצפים עליכם, לא רואים אתכם ממטר,
אין שום כבוד אליכם, שום דבר, אתם כלום. הרבה פעמים ישראלים, ככה, סלח לי, ככה הציבור הישראלי אומר, הרבה פעמים ישראלים אומרים, תראו כמה פרס נובל יש לישראל, וכמה הנובלים יש לכם בפלסטין, כמה פרסי נובל, וככה, זה ההתייחסות, אתם אוויר, אוויר, ולכן לא יש שלום. אבל אם העולם אומר, רגע, הם לא אוויר, הם מדינה, אז אני חייב להתייחס אליך אחרת. אם העולם אומר, לא, אתה פושע, הם לא, הם יש להם זכויות משלהם, אתה עובר עבירות. אז מתחיל להתיישר העסק, ואז אתה מוכרח להתייחס. ולכן אני אומר, הכוח, למרות שהדיפלומטיה, אין בה שום דבר אלים. העולם פיתח את המכשירים האלה, את האום, את הארגונים הבינלאומי, את המשפט הבינלאומי, לרמה שאפשר לנצל את זה. אפשר להשתמש בזה, וזה דרך הכי אלגנטית בשבילכם. הכי אלגנטית. גם איפה תיפגשו איתנו? באלימות? אז נוציא את הכיפת ברזל ונצחק עליכם. תיפגשו איתנו בכלכלה? אנחנו נביא, יש לנו מאיפה שאתה לא רוצה, יש לנו כסף וקשרים וזה. אבל פה בדיפלומטי, אתה יותר חזק ממני. ותלך איפה שאתה חזק בו, תלכו איפה שאתם חזקים בו. Okay. יאללה, ביי, להתראות. חברים, טוב, אני בטוח שדבר בשם כולם שהיה מרתק, וגם קיבלנו קצת...